סטלון היה הכוכב הכי גדול באמריקה. היה לו תא עם אולם ספורט. זה היה הכי גדול שראית בחיים. ושם הוא היה עושה התאמנות, היה עושה ספורט, היה אוכל, והיה מזיין. כל הפסקת צהריים, הוא היה הולך מאתר הצילומים, אנחנו מקיפים את זה, את האתר, איפה שהוא הולך, בגדר טייל, כי עמדו איזה 1,000 בחורות. הוא היה הולך עם השומר ראש הראשי שלו, עושה ככה. זאת הפסקת צהריים, 3 בנות הולכות איתו לזה שלו. הוא היה מזיין אותם שם. 3, בת אחת. אבל לי הוא היה אומר, מנחם, אשתי הולכת להגיע. אתה לוקח אותה הסידה, ואתה אומר לה, שאתה בכל צהריים אתה עושה איתי חזרות. אמרו לו, הייתי מוכרח לבלף בשבילו. אני הסדתי אותו מאשתו. הוא שם זן אותם שם. 3, בת אחת. ואז עשינו אחרי זה את קוברה. אני הפקתי את קוברה.